שלום, בתרגילים שעשינו עד עכשיו אפשרנו למשתמש להירשם ולהיכנס אל האתר שלנו, ואז אפשרנו לו לעשות פעולות שמשתמש שאינו רשום לא יכול היה לעשות. מה שעדיין לא עשינו זה לא אפשרנו למשתמש שיתחבר להתנתק. אם כרגע אני מתחבר כמשתמש לא רשום, אז אני לא רואה אפשרויות של הוספת תמונות ומחיקה, ואז אם אני מתחבר, אז מופיע לי כאן hello ושם המשתמש שלי, השם המלא שלי, ואת כל האפשרויות. אבל אם אני אסגור את האתר ואריץ אותו מחדש, אז אני עדיין מחובר, מכיוון שהשרת ה-IIS הלוקלי עדיין רץ ועדיין זוכר את הפרטים שלי. אז אני ארצה להוסיף פה אחרי שם המשתמש קישור שמאפשר לי להתנתק. אז נעשה את זה על ידי שנלך לדף גלרי ASPX, ופה אחרי כתיבת השם אנחנו נוסיף עוד קישור href שווה, נעשה קישור אל הדף הזה עצמו, גלרי ASPX, ונוסיף ב-query string פרמטר בשם logout, שהוא יהיה שווה למשהו, זה ממש לא משנה מה, נגיד שלוגאוט שווה logout, העיקר שהוא לא יהיה ריק. ונסגור את הקישור, נכתוב כאן logout ונסגור קישור. עכשיו אם אנחנו מרעננים את הדף שלנו, אז יש לי כאן קישור ללוגאוט, נתקן את ה-O, בסדר. עכשיו אנחנו צריכים שלחיצה על לוגאוט גם תגרום לו להתנתק. כרגע זה עוד לא עושה כלום, אז אנחנו נלך לקוד behind, לגלרי ASPX CS, ונוסיף כאן תנאי ש-if request.query string logout, לא ממש משנה לנו מה הערך שלה אלא שהיא לא null, אז נעשה שני דברים. אחד, אנחנו ננקה את הסשן. כשנרשמנו בדף לוגין, אז הכנסנו לסשן את המשתנה username ו-full name ו-is admin. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נכתוב session נקודה או clear או abandon, התוצאה תהיה אותה תוצאה, ובנוסף אנחנו נרצה שאחרי שאני לחצתי על זה, הקישור, התוספת כאן, ה-query string logout, כבר לא תהיה, תתנקה. אני אשיג את זה על ידי כך שאני אפנה בעזרת response.redirect את המשתמש חזרה לדף הזה עצמו, אבל עם קישור נקי. זהו, אז עכשיו כרגע המשתמש רשום, אנחנו רואים שיש לו את אפשרויות המחיקה ואת אפשרויות הוספת התמונה, וברגע שהוא לחץ על logout, אז עכשיו הוא מנותק. נלחץ לוגין, ניכנס שוב, אנחנו מחוברים, לחצנו על logout ואנחנו מנותקים. זה הכל, בהצלחה.